עברית כמעט ולא למדנו, כי לא היה מי שידע וללמד אותנו. אבל דיברנו, סיפרנו סיפורים וזה. מסופיה היו באים לפעמים לעשות לנו הרצאות וזה, והיינו משתתפים בכל מיני מצעדים של הבולגרים עם הדגל ישראל ודגל בולגריה. כן. עכשיו, אני אספר לך עוד משהו. כשעזבנו את העיר, בבת אחת 200 איש נוער עזב. העלייה הראשונה. זה היה בינואר 49. היה שליח שם ששיגיע לנו את השכל. ואני עזבתי כיתה האחרונה של התיכון, באמצע. אנחנו, זה היה חורף, שלג ככה, חצי מטר. אני זוכרת שאבא הזמין מגליצ'ה כזו בשביל להביא אותנו עוד לתחנה, לא להרטיב את הנעליים וזה. אנחנו באים לתחנה, התחנה מפוצצת ממלווים, בולגרים, שכנים, מורות, כל המורות מהתיכון, תלמידות, באו להיפרד מאיתנו. אני אומרת לך, לא יכולנו להיכנס לתחנה, הייתה מפוצצת מאנשים. ובעיר שלנו היה מחנה צבאי והיה להם תזמורת צבאית, כמו פה שיש תזמורת צהל. התזמורת עמדה על הרציב ונגנה לכבודנו. תזמורת צבאית. זה היה כל... אני זוכרת, יש לי עוד את התמונה של התזמורת שם שעומדת ברציב ומנגנת. ואמא ואבא באו ללוות אותנו עד ורנה, כי נסענו לוורנה ומשם עלינו לאונייה. ואחר כך אמא אומרת, חזרנו הביתה, השכונה שקטה, אין צעירים, לא יוצאים, לא נכנסים, לא שומעים רעש, לא כלום, אומרת, ממש שכונה מתה, בלי צעירים. לא ידענו בדיוק מה שקורה בארץ, המלחמה והכל, אבל... ואני זוכרת ששרנו את השיר הפלמח, חשבנו שזה התקווה. לא ידענו. אז הפלגתם באונייה מוורנה כמה ימים? 4 ימים. לחיפה? לחיפה, כן. ומשם... המפגש הראשון שלך עם חיפה, איך הוא היה? מרחוק ראינו את חיפה יפה וזה, אבל זה היה חורף והיה גשם, אז אמרו לנו, תיכנסו בפנים, אתם תתרטפו וזה. טוב, אבל הדוד הזה, ישראל, הוא עבד אז בנמל והצליח להיכנס ונתן לי ולאחותי כמה גרושים, ככה שיהיה לנו משהו ביד. ועם הכסף הזה שקיבלתי ממנו, כי היינו צריכים ללכת לקיבוץ, אבל שם הצריפים עוד לא היו מוכנים, אז הלכנו לבית עולים של נוער. היינו שם. איפה? בחיפה? בחיפה, בקריית מוצקין, או קריית אחד הקריות, אני לא יודעת אחרת איפה זה היה. כתבנו מכתב להורים, כתבנו את הכל ביחד, וכל אחד אחר כך שמה פתק להורים שלה, ועם הכסף שקיבלתי מידות, היה לנו כסף בשביל בול, כי לא היה כסף לכלום. את יודעת מה זה להיות בארץ? חדשה, את לא יודעת את השפה, את לא יודעת כלום, ואין לך כסף. אבל לא יודעת, לא כל כך הציק לנו הדבר הזה. אנחנו נסענו, כשהיינו בבית העולים הזה של נוער, החלטנו, כי החפצים שלנו נשארו בבית העולים של חיפה, שם היו המבוגרים. וכל אחד היה לו משפחה, אז אסף את החבילה. אמרנו, נלך לקחת את זה, שאנחנו היינו כמעט בלי בגדים. אמרו לנו, תקנו כרטיס הלוך חזור, זה יותר זול ב, לא יודעת, בחצי אגורה או בחצי, לא יודעת. קנינו הלוך חזור, בסדר. לקחנו מה שלקחנו משם, אנחנו בהם פספסנו את הרכבת האחרונה, מה עושים? חזרנו בחזרה, כל אחד מצא שם איפה לישון, ולמחרת אין לנו כסף בשביל לקנות עוד כרטיס. אוי. מה עושים? וחבר אחד שלנו הצליח למכור כמה חבילות סיגריות, שהיה לו קצת כסף. ואנחנו אומרים, הוא תקנה לנו כרטיסים, שהוא בשקט, שהוא בשקט. לא, אמרנו, יריד אותנו מהרכבת, תקנה לנו כרטיסים. בסוף זה...
פקח התחשף איתנו, הראינו לו שיש לנו כרטיסים הלוך חזור ופספסנו את הרכבת, לא הוריד אותנו מהרכבת. אבל כמה שאמרנו, ז'קו, תקנה כרטיסים, תקנה כרטיסים, הוא אומר, די, תפסיקו כבר, כבר יש לי כמה גרורות בכיס, אז לקנות לכולם כרטיסים. מבית העולים הזה לנוער הגעתם בסוף לקיבוץ? בסוף, כן. הבא מדריך ביקר אותנו ואמר שעוד כמה שבועיים היינו שם בבית העולים, עד שגמרו לבנות את הצריפים, ובאו עם מסעית, אספו אותנו. לקיבוץ? בטאופה. וכן, היה בסדר. אבל לא ידענו את עברית, אז דיברנו בינינו בולגרית. הם היו קמים בהפגנתיות מהשולחן ויושבים בשולחן אחר. אבל תראי, הבולגרים הם כוח עבודה, יודעים לעבוד. איפה שאתה שם אותם הם עובדים, לא... אחרי חצי שנה כבר נתנו להם הצגה. היה לנו מדריך, שני מדריכים, זאב חבצלת. הוא היה מדריך לריקודי עם, אבל הוא נפטר מזמן. וכתבו לנו את ההצגה, ונתנו הצגה עם שירים, עם ריקודים וזה. בעברית. בעברית, הכל בעברית, תוך חצי שנה. ואז כבר קצת השתנה היחס של חברי קיבוץ, וגם איפה ששמו אותנו, אנחנו עבדנו, כי היה שם נוער ירושלמי, ילדי הארץ, צברים, אבל כולם היו ממשפחות הרוסות, משפחות כאלה, והם היו בלגניסטים משהו. ואחר כך ראו הבדל בין, אנחנו היינו כמעט כולנו תיכוניסטים, פחות חצי שנה, כמו שאומרים. והם היו הירושלמים בלגניסטים והיו גונבים להם דברים והכל, ממש לא נהנו מהם. אז פה, כשאחרי שנה וחצי החלטנו לעזוב, הרוב הלכנו כבר ישר לצבא. והיו כאלה שהלכו ללמוד אחיות וזה, מאוד מאוד כאב להם שעוזבים. טוב, היינו איזה 40 איש. גם הקיבוץ וגם הצבא הכניס אותי לצבריות, לישראליות, לא לצבר, לישראליות. הרגשתי ככה. בא יום אחד השליש הגדודי ואומר לי, את עשית לי בושות בשליש החטיבתי? אמרתי, ואני שליש חטיבתי זה אלוהים בשבילי, שנה וחצי בארץ. אמרתי, מה עשיתי? מה קרה? הוא אומר לי, תביא לי את המזל לחטיבה. אז הוא אומר, אין לי מזל בגדוד. מה, יש לך 6-7 בנות ואתה לא מכיר אותן? הוא אומר, אני מכיר, אבל אין לי מזל. בא כשיש לך? כן. אבל היא מתה, היא לא מזל. לא, היא מזל. אז הוא אומר, אני צריך מהשליש חטיבתי לדעת שקוראים לך מזל ולא מתה. נו, מה אני אגיד?